זה לא כואב, תגידו את האמת, איזה עם אנחנו ולאן נהפכנו להיות כמו הגויים, עם עוד שתייה, עם עוד קשקוש, עם עוד ג'וינט, הרב, אני עם גרס, איך אמר לי פעם מישהו, פגשתי איזה אחד, גם שוגעים, שאנשים חושבים שברסלב זה ארגון לעשות מה בא לי. אני פוגש איזה אחד, חזר אצלי בתשובה. מה הוא אומר לי? חוצפה. חזר אצלי בתשובה, הגיע לי עם שיער עד פה. שנים היה אצלי. יום אחד מה הוא בא אומר לי? הרב, אתה יודע שאתה שד יהודי. אז איך השד הזה יחזיר אותך בתשובה? אני לא יודע, אז אם אני שד, אתה הבן של שד. כאילו, חצוף בעוצף. אז אני רואה אותו כולו משתול, ככה זרוק. אז אני אומר לו, מה? אני הרב, אני בראש. קחתי כמה נפסים. השתבח שמו שבת ואי נפס. ברוך השם. אמר לו, תגיד לי, מה אתה רציני? מה? אתה דתי, מה? דתי? רבנו אמר, תעשה מילי דשטוטה ותהיה בשמחה. ככה הוא עושה לי. מה זה לי, רבנו יכל יורד למטה, נותן לך פיגום בתוך המוח. אתה בא בשם רבנו, מה אתה מבלבל את המוח? זה באמת מה שכתוב שם, זה הדרך. לא לאבד את הדרך, רבותיי. אתם אנשים מעשנים, משותים לשוחרה, משתגעים. זה הדרך של אבותינו, זה הדרך של התורה. תראה, בבא סאלי מוזג לאנשים כוסות, לא קורה להם כלום. הוא ידע לכוון כוונות בזה, אני יודע מה הוא עשה שם? פילי פלאות, לא נתפס.